סנדי כהן, אקס מכבי תל אביב, לוקח זריקה לא פשוטה ולא מדויקת. ניבו, מתחת הסל, כל אירופה יודעת איך הוא מסיים כשהוא פנוי. כן, אז כל אירופה יודעת שקודם כל אתה צריך לעצור את אמיר בלאט. מאיר, פיק אנד רול עם סורקין. נועל סורקין, מקבל סורקין, כדרור אחד סורקין, סיבוב אחד סורקין. סל ועבירה. סורקין, מבקש, מקבל, תקוע, אבל מצד שני רואה את שונה 24 בסל ממול ואומר אני מתקיף את הטבעת. רומן סורקין מטייל היום. כן, בעיקר רואה שאין הגנה. ג'יימס ווב על המגרש כבר 4 דקות, לא נגע בכדור לדעתי, חוץ מ... כן, דיברנו לפני המשחק הזה שהוא צריך לקלוע, הוא לא הקשיב. 0 מ-10. בלאט. יופי של כדור, עזרה על המסירה הזאת גם איזושהי הטעיית נולוק. ריברו! כל העולם זיקה לאנדוף, לפיקנרול, לחסימה, הוא אומר וואלק, הצבע פתוח. לא בא לידי ביטוי במשחק הזה. מאיר על הריבאונד, עם המסירה, סורקין אומר, טוב מה, אני יכול להציע, אני יכול מימין, שמאל, מה בא לכם? בא לנו לשים את מכבי תל אביב על 41 נקודות, ולפתוח פער של 13. מכבי תל אביב על 10 מ-18 מקו העונשין, באחוזים זה 56, ותמיר בלאט עם השלשה הראשונה שלו. כמה מרתקת יכולה להיות הליגה הזאת, כל הזרים של כל הקבוצות יחזרו, גם של הפועל תל אביב, גם של הפועל ירושלים. סורקין! ממש לא משנה מה הרצליה שומרת, השחקנים שלה לא עושים שום דבר עם הרגליים, קליבלנד יעבור אותם פה, תראה. עובר פה בדפר, בלי פעם. לא מוצא גם ביד מהקו. מבחינת הקבוצה שלו, מבחינת קליבלנד ספציפית, אחת מארבע. הנה מאייר, כדור נהדר לווב. לווב, בלי שנרגיש. אוקיי. פלאט לסוקן! זה המהלך של הערב, סורקין לא מתקשקש עם לאה ולא מתבחבש עם איזושהי זריקה, רק נעיצה וזהו. אבל מה שהיה יפה גם מבחינת כדורסל זה היה חסימה ועובר, חסימה חוזרת, ריסקרים, ועד שהם הגיעו למצב ש... תמיר בלאט, ווב, איזה יופי של אפנטר כזה, היינו במחוזות ה-30 כמעט. בלאט לסורקין! מה הולך פה עם האליופים האלה לרומן סורקין? ככל שהכדור הזה נראה יותר קשה ויותר רחוק מהטבעת, סורקין אומר לא, לא, אני יודע לעשות מזה סל. אבל אתה יודע, אין